סיפוח. אנחנו שומעים את המושג הזה המון בכותרות לאחרונה. למה? כי ראש הממשלה הודיע שב-1 ביולי, ישראל תחיל באופן חד צדדי את הריבונות שלה על חלקים נרחבים בגדה המערבית. אבל המושג הזה, סיפוח, כרגע מאוד מבלבל, ולא סתם. פחות מחודש להתנעת התוכנית, ויש בה לא מעט חורים. מחלוקות רבות על אופן הביצוע שלה ותהיות על הנחיצות שלה, אבל בהנחה שתצא לפועל, כדאי שנבין מה זה אומר. אז מה זה בעצם סיפוח שטחים? והאם זה טוב או רע לנו? סיפוח, או החלת ריבונות, הוא מצב שבו מדינה מצרפת לתחומה אזור או חבל ארץ מסוימים, והופכת אותם לחלק בלתי נפרד משטחה. הדוגמה המפורסמת ביותר מהשנים האחרונות היא של רוסיה, שהשתלטה על חצי האי קרים, שהיה עד אז חלק מאוקראינה, ואחר כך סיפחה אותו לשטחה. על אף שרוב מדינות העולם לא ממש הכירו בסיפוח. כשישראל כבשה או שחררה את השטחים ב-67, היא לא סיפחה אותם. זה היה מורכב מדי. הרי מה נעשה עם האוכלוסייה הערבית שנשארה במקום? ניתן לה אזרחות? נסתכן בלהפוך למדינה דו-לאומית? ואיך יגיב העולם? וחשוב מזה, מה יעשו המעצמות? אז החילו את החוק הישראלי על שני אזורים. מזרח ירושלים, וב-81 גם על רמת הגולן, על אף שמרבית העולם לא מכיר בכך רשמית. בשאר השטחים, הצבא היה ונותר הסמכות העליונה. בהתחלה באמצעות הממשל הצבאי, ואחר כך באמצעות המינהל האזרחי, שגם הוא נשלט בידי הצבא. עם חתימת הסכמי אוסלו ב-93 והקמת הרשות הפלסטינית, עבר רוב השטח לשליטת הרשות. שטחי A לשליטה ביטחונית ואזרחית, ושטחי B לשליטה אזרחית בלבד. השטחים שבהם לא מתגוררת אוכלוסייה פלסטינית גדולה, שטחי C, נותרו בשליטה מלאה של ישראל, גם אם לא סופחו באופן רשמי. 3 נשיאים אמריקאים ניסו מאז לקדם את הסדר הקבע, אבל לא יצא. עד שהגיע דונלד טראמפ עם עסקת המאה שלו, שמתיימרת לפתור את הבעיות כאן, חת ולתמיד. מצד אחד להקים מדינה פלסטינית על פני 70% מהשטח, ומצד שני להשאיר את היישובים היהודיים ביהודה ושומרון בריבונות ישראל. ממשלת ישראל בירכה על התוכנית. הפלסטינים והליגה הערבית דחו אותה, ובהיעדר סיכוי להגיע כרגע להסכם, החליט ראש הממשלה להתחיל ליישם אותה. כנראה באופן חד צדדי. התוכנית, גם עכשיו בפורמט הלא ממש ברור שלה, מעוררת מחלוקות בין ימין לשמאל וגם בתוך המחנות עצמם. אז מה הטיעונים של המתנגדים לעומת התומכים? המתנגדים טוענים שלפי התוכנית המקורית של טראמפ, הסיפוח אמור לכלול את היישובים היהודיים הקיימים ודרכי הגישה אליהם. מה שאומר שמשפחות פלסטיניות עשויות לאבד שטח פרטי שנמצא בתוואי השטח הזה. מנגד, זה יכול לקרות ליישובים כמו איתמר או מבוא דותן שיהיו מובלעות יהודיות בתוך מדינה פלסטינית. בלגן? בלגן. הלאה. לפי חוק יסוד משאל עם, ויתורים על שטחים שבהם חל החוק הישראלי דורשים אישור של לפחות 80 חברי כנסת או משאל עם. הגדה לא הייתה כלולה בחוק הישראלי באופן רשמי עד היום. לכשהיא תהיה, ויתורים על שטחים למען הסכמי שלום יהיו קשים יותר לביצוע. כדאי? לא כדאי? רצוי להכריע גם בסוגיה הזו לפני שפונים לסיפוח הצדדי. רק השיח על החלת הריבונות בשטחי הגדה כבר גורר פגיעה בשיתוף הפעולה עם מנגנוני הביטחון של הרשות הפלסטינית בכל מה שקשור למניעת טרור. ובעולם, האיחוד האירופי מוביל התנגדות בנושא. צרפת, גרמניה, אוסטריה ועוד מדינות הביעו את מורת רוחן מסיפוח הצדדי. ירדן הולכת להינזק בפועל מסיפוח בקעת הירדן וטוענת שהדבר נוגד את הסכם השלום שלנו איתם. בשאר מדינות ערב, כמובן לצד הפלסטינים. מה אכפת לנו? כביכול לא אכפת לנו. רק שזה עלול לגרום לסנקציות שנקבל מהאיחוד האירופי. הרחבת החרם עלינו בכל מה שקשור בסימון מוצרים, וגם עשוי לתת למדינות בודדות טריגר להפעיל עלינו פעולות ענישה משלהם. ובמעבר חד, התומכים, ובראשם ראש הממשלה, רואים בתוכנית הזדמנות היסטורית שלא תחזור. בתקופה בה ישראל נהנית מממשל אמריקאי אוהד, איחוד אירופי מוחלש ומפוצל ורוגע אזורי יחסי בשל משבר הקורונה, יש הזדמנות פז להכיל את החוק הישראלי על אדמת הארץ שהייתה במחלוקת. אם מספחים לפי מתווה טראמפ, אולי תהיה כאן הזדמנות להתחלה של מסע ומתן עם הפלסטינים, מה שעשוי בסוף להניב שלום. ויש בפעולה הזאת גם מסר חשוב כלפי חוץ, שאנחנו כאן כדי להישאר, שאין לנו מקום אחר. עוד טענה של התומכים בתוכנית היא שעל גושי ההתיישבות הגדולים, אריאל, גושי ציון, מעלה אדומים וביתר עילית, יש גם ככה סוג של קונסנזוס בין ימין ושמאל. הסיפוח של הגושים היה מתרחש בכל הסכם עתידי, ולא משנה מי היה המציע. וחוץ מזה, לפי החזון ההתחלתי של תנועת הציונות, ועידת סן רמו ועוד החלטות בינלאומיות, השטח שישראל רוצה לספח היה שייך לה כבר קודם, על פי החלטות היסטוריות שנעשו במזרח התיכון. ועוד סיבה אחת. אנחנו דמוקרטיה. נתניהו, ראש הממשלה הנבחר, רץ לראשות הממשלה עם הבטחת בחירות עיקרית, שהיא החלת הריבונות. ומה שקורה עכשיו, מבחינת התומכים, הוא פשוט יישום בחירת העם בצורה הדמוקרטית הפשוטה ביותר. נשמע מסובך? צודקים. אז מה אתם אומרים? יהיה או לא יהיה סיפור?